הלכה יומית. יש דין רבותיי שמצריך לברך על בניית הסוכה. ככה מובא בירושלמי. בעת שאדם בא לבנות חברי ברוך אתה השם מלך העולם, על בניית סוכה. במרוקו שמעתי כמה עדויות באזור דמנת שככה היו נוהגים לברך כמסורת הירושלמי. אבל איני יודע להגיד מה שאר מקומות במרוקו, או עדויות משאר עדות הספרדים, אבל ידוע שאנחנו לא נוהגים לברך את הברכה, ולכן מי שנהג ימשיך. דבר נוסף לגבי ברכת שהחיינו, כותב השולחן ערוך בעת בניית הסוכה, היה ראוי לברך ברכת שהחיינו, אלא יש כמה ראשונים שצריך לברך שהחיינו, שנכנס לסוכה, אז זה צריכים מאוד לדעת הדבר, ולכן, אם קרה פעם אחת שאדם הגיע בלילה הראשון, ויש גשמים עד בלידה, אתה מחכה 12 בלילה, רעבים, רוצים לישון, אז אדם חייב לברך שהחיינו על הזמן, מה זה מהו הזמן? חג סוכות, ובבוקר הפסיקו הגשמים, צריך לברך עוד הפעם שהחיינו, על מה שהחיינו, לפתור את הסוכה. הוא הדין אם אדם קם, ואם דוגמה נופל ראש סוכות, נופל ביום שבת. בא אדם קם בבוקר, דחקו לנעניע בלולם, בסוכה, ברך שהחיינו, בא נטילת לולם, הוא בא לצאת לרחוב, אמנון, מה אומרים לו? הלו, היום זה שבת, מה אתה הולך עם הדבר? עכשיו, יום ראשון הוא נוטל לולב. אני מברך עוד הפעם שחיינו על הלולב, למה? מצד שזה עכשיו המצווה? אני צריך לדעת כמה שהוא לא מופקע, כי במקדש היינו מברכים גם בשבת על הלולב ארבעת המינים, אז לכן הוא לא יברך פעם שנייה, כמו שהחידה הקדוש כותב, לא יברך ביום ראשון שחיינו רק על נטילת לולב. אותו דבר אם אדם בנה סוכה, ואדם חודר לביתו, והסוכה התפרקה, היה גשמים, רוחות עצומות. אז צאמר שלמה דאמן אוהר בת חברך עוד פעם על עצם הבניית ברכת שהחיינו. דבר אחרון, מי שהיה בבית בליל החג אצל ההורים, והוא בנה סוכה, אבל איפה הוא אוכל אצל ההורים שלו, אז כשהוא חוזר לבית שלו ביום ראשון, הוא לא מברך שהחיינו על הסוכה. למה? כיוון שיש לו שייכות בעניין של הסוכה, ואיפה הוא היה בסוכה כבר אצל ההורים, אז הוא לא צריך לברך ברכת שהחיינו. אבל אם הסוכה התפרקה, או אדם הגיע לביתו ובנה, לא היה לו סוכה, עכשיו בכל המועד הוא בונה סוכה חדשה, צריך לברך ברכת שהחיינו על הבניית הסוכה. ברוך ה' לעולם. אמן ואמן. מבינתי.